דגן יבזורי מכניס את זה לנאנף הולנד. נאנף הולנד גם פה, למי ששכח. שתי נקודות ראשונות הערב. נכונות ברבע הראשון. יפתח זיו. קרופורד עם הקרוס עובר והחדירה נותן לפולנד, כדור מצוין. פולנד עם 6, קרופורד עם אסיסט ראשון. יאללה פולנד, מזוי, מדהים. טוב מאוד, הזרקה הזאת נהנה פולה. מה עושה זיו? נהנה כדור ונהנה פולנד עם הדבר. נקודה ההבדל. הזאת, שריקה לא נשמעה. הראשונה למי משחקני חולון. החליק להיות אוטומטי כי הלכו אנדר בפיק אנד רול. אולי קצת מהר עם הזריקה. זיו עכשיו מרים יפה מאוד. ופולנד מסיים. זה אחד הדברים המשמעותיים שיפתח זיו צריך וגם אף. ייתנו לו כנראה לקחת את הזריקה הזאת. יחיו איתה בשלום. אלן צעד לאחור, יד בפנים של שמחון, עבודה הגנתית טובה, עוד ריבון התקפה ופולנד אוכל את הסל. מסתפקים בזריקות קשות נהריה אבל מנצחים על הקרשים. ממוצע כמעט חברה טובה, מונע ממנו את הכדור, מאוד פיזי איתו. זיו קפיץ פעם אחת את ג'ון ג'ונס. איזו מסירה לפולנד, קרדיט למסגב, אבל חולון הייתה פה חסרה בגלל היציאה הזאת. בגלל היציאה וחוסר טיפ. משגב, אלן, פולנד, קפיץ מצוין את דריון אטקינס. יופי של מהלך של פולנד, עם האפ אנד אנדר הזה, הרים שוויון בחולון. זהו זי. נסטרנקו, יבזורי. עכשיו נסטרנקו רוצה לקבל את זה, פולנד חצי מרחק, הולך לו. פולנד. זה אני לא חושב שהפועל חולון צפו, משהו שיכלו לי. עכשיו זה סתירה לאלה, מבטרים על הזריקה, מישהו יצטרך לקחת את זה בסוף. עכשיו זהו זיו. פולנד מכדור חוזר בהתקפה, שלושה מקיפים אותו, פולנד מתחת לסל, איכשהו מוציא מזה נקודות. פולנד בסדר גמור היום. אלה, קורטרמן. אלה, שש שניות. אלן צריך להתחיל ליזום, סולומון פנימה לפולן בסוף השעון. וסולומון, יפה, הוא זיהה את המיסמץ', זווית מסירה יותר טובה,